בוקר טוב מאוד. בימים האלה ירושלים מתברכת בהרבה מתנות. קיבלנו עוד אחת אתמול בערב עם הניצחון המזהיר, המותח של נטע. והמתנה היא שהאירוויזיון יגיע בשנה הבאה לירושלים. אנחנו נהיה גאים לארח אותו, ואני חושב שנעסק בכל מה שכרוך כדי לאפשר עוד אירוע גדול עם צפייה בינלאומית גדולה בעיר שלנו, במדינה שלנו. אנחנו הולכים השבוע להתברך בדבר היסטורי באמת, וזו החלטה של המעצמה הגדולה ביותר בעולם, ידידתנו ארצות הברית, להעביר את השגרירות שלה לכאן. הנשיא טראמפ הבטיח להכיר בירושלים כבירת ישראל, עשה זאת. הבטיח להעביר את השגרירות האמריקנית לישראל, עושה זאת. וכמובן שכולנו נחגוג את היום הזה, ממש חגיגה, מחר. ולאחר מכן יבואו גם שתי שגרירויות נוספות, גואטמלה וגם, סליחה, וגם פרגוואי, ונוספות בדרך. אנחנו מציינים את יום ירושלים במוזיאון המקרא. זה לא בכדי. ירושלים מוזכרת כ-650 פעם במקרא, והסיבה היא פשוטה. מזה 3,000 שנה היא הבירה של עמנו, ורק של עמנו. ואנחנו חלמנו לחזור ולבנות אותה, את העיר שחוברה לה יחדיו. אז זה בדיוק מה שאנחנו עושים היום. אנחנו מקבלים שורה של החלטות לבנות את ירושלים, לפתח את ירושלים. ימה וקדמה, הצפונה והנגמה, לכל הכיוונים. לכל הכיוונים, גם לחשוף את עברה וגם לבנות את עתידה. אני יודע שיש גם קשיים בדרך. יש קשיים כבר 70 שנה, עמדנו בהם מאז תש"ח ועד השנים האחרונות, נעמוד בהם גם בהמשך. אנחנו מחויבים לעיר הזאת, זה חלק מהנשמה שלנו, חלק מההוויה שלנו, מהעשייה הגשמית שלנו והעשייה הרוחנית שלנו.